הגאון מווילנה מביא מעשה, מביא פירוש של המשנה באבות. יש לנו פסוק במשנה באבות, אומר הגאון מווילנה, אל יבטיחך יצרך שהשאול בתמנוס לך. זה משנה, אתה לא יכול להבין אותה. אל יבטיח לך יצר הרע שהשאול הוא בית מנוס. מה זאת אומרת? איך יכול להיות שהשאול יהיה בית מנוס לאדם? ממשיכה המשנה, פסוק במשנה, אל יבטיחך יצרך שהשאול בית מנוס לך, כי על כורך אתה נוצר, ועל כורך אתה חי, ועל כורך אתה מת, ועל כורך אתה עתיד ייתן דין וחשבון. דברים ידועים קוראים את זה בין עשרת לפסח, קוראים את זה לפני שבועות. מה המשנה רוצה? אומר הגאון מווילנה, המשנה הזאת באה ללמד את האדם שכל. יש לפעמים מציאות שהעץ הדעת מדמיין את האדם. בדרך כלל אחרי שהאדם עובר הרבה שנים בעבודת השם וכבר נהיה לו דפוס, זה נקרא דפוס רוחני, הוא רגיל, שחרית פה, מלחב עץ הזה, ערבית פה, 20 דקות הלכה אצל הרב ההוא, ואם ירצה השם שעה מוסר אצל הרב ההוא, שבת, שחרית פה, שחינה עד שהוא מתפוצץ, יושן, נוחר, קם, ספק קם, ספק לא קם, ספק בין הארבעים, כל האוכל חמין חייב מיטה, הרי מיטה בטט, הוא מקיים את הפסוק על מלא, מגיע מנחה, מגיע ערבית, זהו. עכשיו החיים שלו מה נהיו? דפוס. זה המציאות של עבודת השם שלו. עלינו דיבר רבני יונה, חבר'ה, עלינו. אבל מה, היצע הרע יש לו דברים אחרים, כל פעם תוכנית מתחלפת. טוב, אה? הג'ינס מתחלף, הבית אפשר להחליף, הנרוסטה במטבח אפשר להחליף, את הקרמיקה אפשר להחליף, נעליים כל פעם יוצא דגם חדש, התחדשות, אוטו כל שנתיים מחליף מהחברה, פלאפון מתחלף, בגדים, משקפיים, הכל אפשר להחליף. אז איפה החיות שלו עובדת? שמה, שמה הוא בחיות בעולם הזה. בעולת השם היה עשה מסכן, מה אתה, יש רק שחיד מנחה וערבית חיים, אולי כמה אני אעשה? אותם דיבורים כל יום, איך אני אומר אותם, אותם בהתפעלות? שנה ראשונה התלהבתי, עבר שנה שנתיים, חלס, שמה אני מתפלל, אבל איפה הלב? רק רגע, אז בוא, מה השם עושה איתנו? רק רגע, השם, אתה עדת לשחיד ערבית? אולי זה אותם דיבורים, כל בוקר אותו מודה אני, איך זה שאני אתחדש? תן משהו חדש, תאמר בוקר אחד מודה אני, בוקר שני איזה שיר סבבה, התחדשות, לא? בוקר שלישי תביא איזה מהלך אחר, בבוקר רביעי נתחיל ממנחה, בבוקר חמישי נעשה ערבית בבוקר, תעשה! לא, אומר הקדוש ברוך הוא, לא, לא, שחרית מנחה ערבית, אמר לתורה, זהו, נגמר, יראת שמיים, זהו. איך להתחדש? איך האדם מתחדש? מאיפה יביא את החידוש? אומר הגאון רבי ישראל סלנט, בעל חכמי המוסר, שלמה המלך כתב, אחזק במוסר ואל טרף, נצריה כי היא חייך. אני אומר לכם מבשרי, בעדות פשוטה אני אומר, אני קטן שבקטנים, המוסר זה אש, אם אדם יודע איך ללמוד אותו. אומר הגאון רבי ישראל סלנט, אדם צריך לספרי מוסר ללמוד אותם לבד, לבד, לא רק לבוא לשיעור מוסר, שיהיה לו כל יום רבע שעה, 20 דקות פנויות, הוא עם ספר מוסר, ואת המוסר איך ילמד? אומר הגאון רבי ישראל סלנט, איך שאתה לומד, זה העיקר. איך ילמד את המוסר? אומר הגאון, בהתפעלות, בהתבוננות. יקרא את המוסר, מה השם רוצה ממני? בניגון. כמו להבדיל אלף אלפי הבדלות. שהוא שמע שמכבי חיפה נתנה 2-0 לביתר, מה קורה לו באותו רגע? הוא יוצא לרחובות רחמנא ליצלן. הוא מתחיל עם הצופר, וכולם נא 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 נא, והוא לא רואה אף אחד ממטר, הוא זרוק את החולצה בחוץ, כולם רואים, בוא נא בושת, חשם, שים חולצה, לא רואה כלום. מה יש לו? הוא קיבל התחדשות מהצד השני אבל. אומר הגאון להבדיל, אדם יקרא מוסר, שלמה המלך עליו השלום, החכם מכל אדם, כותב במשלי, החזק במוסר ואל טרף, אל תעזוב יום בלי מוסר. נצריה, שמור אותו, כי היא חייך. זה החיות. לא הפשט רק עולם הבא, חבר'ה. פה עולם הזה, החיות. איך להתפעל בדבקות? עוד הפעם קריאת שמה. אותו קריאת שמה כל יום. פעמיים ביום, בלילה עם הקריאת שמה של 3 פעמים. איך שאני כוון? כל יום אותו כוונה, אותו כוונה. חלס. אדם צריך לדעת, התורה יש לה רבדים, יש לה עומקים. הפסוק ואהבת, הקדוש ברוך הוא יכול כל קריאת שמע להמתיק לך אותו במתיקות אחרת שלא חלמת עליה. מה זה תלוי? אם הנשמה עירה. אם הנשמה שלנו עירה, אני יכול לקרוא קריאת שמע ביום 200 פעם. כל קריאת שמע אני אגיש מתיקות גן עדן. והכוונה תהיה צלולה וזכה. במה קשור?
בכוח הנשמתי של האדם. איך האדם זוכה לבוא לקריאת שמע? איך זוכה לבוא לתפילה? איך זוכה לבוא לתורה? אם האדם יש לו הכנה על הדברים, יש לו לימוד מוסר, יש בו יראת שמיים, כל קריאת שמע, כל תפילה, כל קורבנות, קורבנות, בבוקר מציקות גן עדן. הוא יעצור מנהם גם קורבנות, ירד עצמו בית המקדש, הוא רואה את הכל נושא את הקורבנות מול הפנים. הוא יקבל התחדשות בבית השם, הוא יעמוד ב-18, עוצה מעיניים טק, עומד בשמיים, רואה כבב כמש, עומד מולו. הוא רואה את המנורה הקדושה, עומד מול הקדוש ברוך הוא בהתפעלות מפחידה. השליח ציבור כבר גמר לנו שבח, הוא בתוך עבידה, אנשים מבינים מה קורה איתו. מה יש לו זה? מה יש לו? אני אגיד לך, הלוואי עליך. הוא דבוק בשם. אז יש לו גן עדן כבר פה, לא צריך לחכות לעולם הבא. יש אנשים, אומרת הגמרא, שזכו לעולמך תראה בחייך. כשיש לבן אדם את מה שאני מדבר עכשיו, יש לו הגנה. יש לו, דוד המלך, מה אומר לקדוש ברוך הוא תהילים? דוד המלך אומר בתהילים, הקדוש ברוך הוא, ישתבח ויתעלה שמו לעד, זה הפסוק. נתת שמחה בליבי. לא הבנתי את הפסוק עד היום. היום קראתי ביאור שלו. נתת שמחה בליבי השם, מעט דגנם ותירושם רבו. מה זאת אומרת? אומר דוד הקדוש ברוך הוא, אבא, נתת לי שמחה בלב, מעט דגנם ותירושם. דגן זה עוגיות, דגן, ביסקוויט, אוכל, לפות, נרגילות, מזונות, בורקסים של סמי. תירושם מה זה? יינות. היינות הכי טובים שיש. אומר דוד המלך, נתת שמחה בליבי, מעט דגנם ותירושם. כל באי העולם כשרוצים שמחה, לאן הולכים? למסעדה, לפאב, לדיסקו. בוא נשתחרר, תביא משהו לשתות. מה, זה בירה חדשה? שים לי. תביא לי עם היינו. בוא נה, איזה יין, שמח, שמח. מה, אתה מדומיין, אחי? רד מהדמיון. הוא אוכל איזה עוגה. הוא בולע לפה. הוא לא אוכל אותה, בולע אותה, את הלפה. עושה ברכת המזון, אבל בולע. מה רוצים כולם? עושר. אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כולם מסתכלים בתוך סינסנת היין, בתוך הדגן, העולם הזה, הם חפשים באושר, אין תוחלת לאדם מהעולם הזה. כבר אמר החכם מכל אדם, מכולם, שלמה המלך, הבל הבלים אמר כל את הכל הבל, מה יתרון לאדם בכל עמלו אשר יעמול תחת השמש? אין יתרון לאדם בעמלו בעולם הזה. פרדסים היה לי, גנות, בניתי לי בתים. ראיתי היום פסוק בקהלת מפחיד, כל מה שעצלו עיניי קניתי. אתה יודע מה זה? כל מה שראיתי בעולם בעולם רציתי, מיד היה לי. 1,000 נשים לשלמה המלך, כסף וזהב לרוב, כבוד ותפארת, שליט בעיונים בתחתונים, חותם לך את העולם הזה במילה אחת. הבל הבלים אמר קהלת הכל הבל. רק נראה לעין, כל תאוות העולם הזה יותר מרים מחומץ. רק בעין נראה כאילו יש בזה משהו, שייכות של משהו. אדם נכנס פנימה לתוך התאווה, יוכלת אותו. עובר איתו שבוע, שבועיים, אתה רואה את המרירות על הפנים. אתה רואה יהודי מחובר להשם, רואים את זה בפניו. אנחנו קצת יורדים בתורה שלנו, צער על המקום, על המקום. לא יכולים להיפרד מהשם רגע, בוכים להשם, אל תעזוב אותנו רגע. לא יכול לעזור אותך השם, אל תעזור אותי, טוב מותי מחיי, כפשו אותו. השם זה מקור החיים. כי ממך מקור חיים באורך נראור. פה גן עדן. ואז האדם לא פוחד מכלום, הוא לא רואה כלום. קסיים, לא קסיים, יש פרנסה, אין פרנסה איזה. הוא מסתכל על הכל כתסריט מהצד. צריך להתפלל, מתפללים, מה לעשה? הוא עצמו, השם בא, חובק אותו. אין לך דבר בעולם יותר יקר מזה. זה המצרה הכי יקר, בפרט בדור שלנו. תראו בחוץ מה קורה. הנה, הקדוש ברוך הוא התחיל את הבירור. עד עכשיו, בעשר שנים האחרונות, כל מי שהיה בעל, לא נותנים לו כבוד, בכל מקום. גם כשמביאים אותו לחצרות של רבנים, נותנים לו כבוד. זה המציאות. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא זעזע את העולם. שלח תימני אחד עם פאות, הוריד את הטווינס. זה התחיל משם. היה שולח 4 תימנים, היה גומר כל אמריקה. שלח אחד. להוריד לה את המעצמת על, תרדי מהעץ, את לא מעצמה ולא בטיח. תימני אחד, הוריד לך את כל הכלכלה. פיגוע פה, פיגוע שם, הכל התחיל לכרוס, טק. דולר נופל, הכל הולך רוורס. ערבים על כל צרפת משתלטים. עוד מעט צרפת תהיה מדינה של ערבים. העולם בקריסה טוטלוס. מה השם יתברך עושה? מנפץ את האשליות לכולם. כולם באילוז'ן, באשליה שיש פה משהו ויש פה משהו.